אז אנחנו פה, את יודעת, מזג אוויר נהדר, לא מעט קל ביציעים, מקבלים למשחק טוב. כן, ובדרך כלל ביציעון הזה אנחנו מקבלים משחקים טובים, מקבלים שערים, מקבלים את הקבוצה הביתית דומיננטית. בוא נראה מה ביתה לירושלים יכולה לעשות עם המומנטום שלה מהשבוע שעבר. שתי הקבוצות עולות כאן אל קר הדשא, אווירה באמת נהדרת ביציעים. שני הצדדים צריך לומר, גם הקהל של הפועל נוף הגליל עם תפאורה נהדרת. שתי הקבוצות האלה לא נפגשו בליגת העל 15 שנים, אבל כשנפגשו, גם הפועל נוף הגליל, אז כאמור נצרת עילית השיגה תוצאות טובות יותר, שלושה ניצחונות ורק הפסד אחד. אגב, היו משחקים שהסתיימו ב-3-3, ב-4-3, הרבה מאוד קלאסיקות סיפקו הקבוצות האלה לפני עשור וחצי פחות או יותר. לא נתנגד לשחזור. בהחלט. אז הנה הקבוצות כאן אל קר הדשא, צוות השופטים, עם רועי ריינשרייבר, טליס רוסטי וגם עומר ברבירו. כלומר, כמובן נדבר על הרכבים, כל העניינים האלה, אבל צריך להתעכב קצת על הפועל נוף הגליל והמצב שלה, אחרי התבוסה שהיא חטפה במחזור הקודם, נסה להתאושש עם מהפכה בהרכב. כן, כמו שאמרנו, מבצע אירון אוכלים בו עם הרבה שינויים, חמישה שינויים, זה הרבה מאוד, אחד בגלל פציעה של רין פרץ, אבל שאר השחקנים שפתחו בשבוע שעבר זמינים לו על הספסל. אנחנו רואים את המערך עם ברקמן, אקווה ואזולאי הבלמים, כחלון, בלילתי, הם משלימים את חוליית ההגנה, פטראצ'י, דניאל וחביב אלה בקישור, נחמני וברייטר הם החלוצים, אז גם שפורני, גם מוזי, גם קיזיטו, שפתחו בשבוע שעבר, גם אלעד שחף, מחכים על הספסל. אז דיברנו על הרכב של נוף הגליל, לגבי השופטים הזה, כמו שאמרנו, רועי ריינשטרייבר ינהל את המשחק הזה, רוסטי טליס ועומר ברבירו, אוהד אסולין הוא השופט הרביעי, יש כמובן צוות דבר עם דניאל בר נתן ועדי תום, אז אנחנו תום עדי, אז מקווה כמובן שצריך לקבל את ההחלטות הנכונות וכמה שיותר מהר. ובית"ר ירושלים עם אותו הרכב, קריאך, רצ'קין ועדי הבלמים ניצן מאחוריהם, פרדו, ביטון בכנפיים, זרגרי, מרה ושוע בקישור, בואצ'י וג'אסי הם החלוטים. יפה, אז שתי הקבוצות מוכנות כאן לקראת המשחק הזה, הפועל נוף הגליל עדיין לא הפסידה בבית, בית"ר ירושלים אמנם ניצחה בחוץ, אבל זה היה גם בטדי, כל ההישגים שלה עושה העונה הזו בטדי, אז מבחן חשוב מאוד עבורה, להראות שהיא יכולה לשחק גם מחוץ לבית שלה, גם מבחן חשוב עבור האיש הזה שראינו קודם, ארווין קומן, להמשיך את מה שקרה בשבוע שעבר מול הפועל חיפה, ניצחון חשוב ויוקרתי גם של ביתה. כן, ואולי מהרגע שהוא הגיע, כל הזמן דיברו עד מתי זה יחזיק וכמה הוא יחזיק במערכת הלחוצה של ביתר, והנה הוא איתנו, כמו שאמרת, הולנדי האחרון ששרד. אז אנחנו יוצאים לדרך, ביתר ירושלים כמובן בחולצות הצהובות שלה, פועל נוף הגליל עם הדני פריס סן ז'רמן. כבר כדור ראשון של אביאל זרגרי, מעניין מאוד לראות אותו חוזר אחרי הפציעה שלו, שני משחקים אחרונים פתח בהרכב, אבל לקח לו זמן לחזור, כאן מאוד מאוד חשוב לביתר, זה אנחנו יודעים. כלומר שפציעה בגב זה פציעה שקשה מאוד לחזור אליה חלק ומהר, זרגרי עשה את השינוי שלו כמו שצריך, היה חסר מאוד לביתר ירושלים. שם עבירה או כדור חוץ, בכל אופן ירדן שואה, אנחנו רואים אותו מתחיל את המשחק הזה בצד שמאל. כבר עם התקפה ראשונה של נוף הגליל. כדורים הארוכים יחפשו את פרייטר, נחמני וגם חביבאלה שפותח כאן בהרכב. הנה נחמני. עכשיו הכדור הזה הולך לאיבוד, שוע. ביתר הולכת עם צד שמאל שלה, עם ביטון. זרגרי. ריאף מעביר את הכדור לקם סומרה שפותח יפה ימינה. פרדו. הנה קם סומרה גם לאט לאט נכנס להרכב, תופס מקום במרכז המגרש. והציבות שלו עם זרגרי חשוב מאוד למשחק של בית"ר ירושלים, לבנייה של ההתקפות מאחור, ואותו תמיד זמין, תמיד מגיע לקבל את הכדור. הנה הוא מקבל את זרגרי, שוב קם סומרה. בית"ר בינתיים עם הרבה מאוד סבלנות, מניעה כדור.
ג'אסי קצת תקוע שם, מצליח להעביר את הכדור שלו לפרדו. ניסה להעביר את זה לרוחב, אבל לא מספיק מדויק. אולי נראה את נוף הגליל יוצאת קדימה, יש שם בינתיים עבירה וצהוב ראשון לקריאף. זה קורה אחרי שתי דקות וקצת. קפטן של ביתר. כן, דיברנו על כך ששלושה בלמים של ביתר ירושלים, זה לא התפקיד הטבעי שלהם. קריאף בכלל קשר אחורי, תמיר עדי גם קשר אחורי, וגרצ'קין הוא מגן שמאלי. את העבירה הזאת שקריאף עושה ביציאה למתפרצת של נוף הגליל. כן, תופס את השחקן ביציאה קדימה. אלו דברים שקורים בדרך כלל במרכז המגרש ולא שמים אליהם לב. אתה משחק בלם, שחקן האחרון בקבוצה שלך, בדרך כלל גם תענש על עבירות מהסוגים. הדור הזה של כחלון חזק מדי, לא מגיע לחביבאללה. עדיין לא קבע שעונה בליגה. רואים, חביבל. איתמר ניצן. מבקש מהשחקנים של ביתר לעלות. דור של ניצן לא מגיע. פרייטר. שניים באים לסגור אותו, שולח שם יד, ויש עבירה של פרייטר. פוגע שם, הנה כאן, באורן ביטון סורק אותו. נראה יפה מאוד של גרצ'קין, והעזרה של ביטון חשובה מאוד. השחקנים בחלק הקדמי של נוף הגליל מהירים מאוד, גם שחקני הקל צריכים לעזור לבלמים. כדור הזה לכיוונו של ג'אסי, חזק מדי, ואקווה נותן לו לצאת החוצה. אקווה בעצם תופס את המקום של ירין שחף שם במרכז המגרש, במרכז ההגנה של נוף הגליל. שוב אנחנו רואים לא מעט כדורים ארוכים, אולי זה יגיע. תמיר עדי מצליח לעצור, יש שם דרישה לנגיעת יד, והנה היד הולכת לכיס הקדמי, אחורי, אדום. אדום לתמיר עדי אחרי 5 דקות של משחק. אז דיברנו על מה קורה כשהבלמים לא באמת בלמים. זה התחיל עם צהוב של קריאף, ממשיך עכשיו עם אדום של תמיר עדי, אבל אנחנו נצטרך לקבל כמובן הילוך חוזר, הילכו לבר. אני חושבת שההחלטה הייתה טובה מאוד, אנחנו רואים נוף הגליל ממהרת לצאת קדימה, תראה את השחקנים המהירים שלה, אמרנו חלק קדמי מהיר מאוד, וכאן כן, כמובן כן. נגיעת יד, מניעת מצב לכיבוש שער. כן, אין מה לעשות, אין מה לעשות. מחפש דרך לעצור את סתיו נחמני, מרגיש שנחמני כבר עוקף אותו. תמיר עדי עוצר את הכדור הזה עם היד, עם הזרוע. ומגיע אחרי משחק שבו קבע 2 שערים העונה לשחקן הזה. וריין שרייבר היה קרוב, החלטי. כמובן שהוא מודיע, אני כן, אקבל את ה... יבדקו את המהלך, אבל אנחנו ראינו את ההילוך החוזר. לא נראה שהייתה פה איזושהי החלטה אחרת שתהיה הגיונית. אז עדי בינתיים מפנה את המקום שלו. טוב, אז עבר בדק את האירוע הזה, אישר שההחלטה של ריין שרייבר נכונה, ביתר ירושלים נשארת ב10 שחקנים, עוד לפני שהמשחק התחיל. כן, ואמרנו, זה קצת חוסר מזל, קצת חוסר ניסיון בעמידה הראשונית של תמיר עדי, איכשהו לפני שהכדור בכלל ניבד, הזווית שבה הוא סגר את השחקן. סתיו נחמני לא מהיר כמו שני החברים שלו להתקפה, הוא מהיר מספיק כדי לעבור את תמיר עדי. לא יודעת מה הוא מנסה להסביר לכוון, אבל הוא נגע בידו ומנע מהכדור להגיע לסתיו נחמני במצב טוב מאוד. גם כרטיס אדום וגם כדור חופשי, משהו כמו 20 מטר מהשער של איתמר ניצן. הזדמנות עכשיו לנוף הגליל להניש כפליים את ביתר ירושלים. פרייטר שם, גם ברקמן ליד הכדור. פרייטר הולך לשער, הכדור הזה בקורה. כמעט. 1-0 של נוף הגליל, ניצן אפילו לא זז. כדור מצוין וחד, ראינו בועט ברגל שמאל שבועט מצד ימין, בדרך כלל זה קורה הפוך.
כל כך מתוסכל, הוא יודע שזה היה קרוב מאוד לשער של נוף הגליל. האמת שהביתה הייתה מאוד מפתיעה, גם זהות הבועד, גם הכיוון שהוא בחר. אבל נוף הגליל ממשיכה, שוב פרייטר ברחבה. הכדור הזה עדיין במגרש, קם סומר המרחיק עד לברקמן. נותן את זה לאקווה. עכשיו התקפה הזו הולכת שמאלה, בלילתי, כדור טוב שלו, נחמני פעם אחת. כדור קצת בורח לו, ועכשיו קריאף צריך להוציא את ביתר קדימה, זה מה שהוא עושה. הגיעה הזו של בואצ'י. עכשיו זרגר ינסה לעשות סדר, יהיה מעניין לראות איך ביתר מסתדרת עכשיו, אבל עושה רושם שקם סומרה פשוט הולך אחורה. כן, אנחנו רואים את קם סומרה הופך לשחק קבלה, ואת ירדן שוע עובר לשחק ליד זרגרי. אני חושב שעוד כמה דקות נראה חילוף, ושחקני ביתר ירושלים המחליפים כבר התחממו. אז הנה שוע בתפקידו החדש כרגע, קשר עושה משחק. גרצ'קין, ביטון. שוב מרה, קריאף, ימינה לפרדו, ג'אסי, אוהב להתחיל את הפעולות שלו שם מהאגף, בוחר בקריאף, גרצ'קין, אם קומן מתכוון לעשות חילוף ולהכניס בלם, אם קומן מתכוון לעשות חילוף ולהכניס בלם או שחקן שישחק בעמדת הבלם, קצת אמוע התמעמדות הזאת עם החילוף. אנחנו זוכרים משבוע שעבר שזה עלה למכבי תל אביב בשער, זמן שגלאזר שיחק כבלם. שוב בינתיים נותן את זה לג'אסי. פרדו. שועה. רוצה להעביר את זה לתוך הרחבה, חוזר עכשיו לזרגרי, לא מצליח להשתלט על זה כמו שצריך. והגנה של נוף הגליל מצליחה להרחיק עד לפרייטר, מאוד מסוכן עם הכדורים האלה, לנחמן יש לו מהירות אדירה, אבל הפעם קריאף מקדים אותו, וניצן מונע שם איזשהו בלבול בהגנה, אבל נחמני עושה המון צרות לבלמים של ביתר. כן, ופרייטר מחפש אותו בכל כדור ראשון, אנחנו רואים את נוף הגליל הולכת לאחור, מושכת את ביתר לצאת קדימה, נשארו עם כמה שפחות שחקנים בהגנה, ואז המהירות של שחקני ההתקפה של נוף הגליל אמורה לעשות את ההבדל. אנחנו נספר לכם בינתיים, קומן מכוון את השחקנים, עדיין לא מכין פה איזה חילוף, אבל יש דיבורים על הספסל, אז עוד מעט סביר להניח שנראה משהו מתרחש. בינתיים ביתר, נסה לצאת קדימה עם פרדו, זרגרי, ביטון כל הזמן מרים את היד שם בצד השני, אבל עכשיו גרצ'קין מעלה את זה טוב לרחבה, נגיחה הזו נעצרת אצל מרינוביץ' בואצ'י. היתרון של ביתר ירושלים עם שחקני הכנף, יופי של נגיחה של בואטי, ששחקני ההגנה של נוף הגליל הולכים לשחקני הכנף, אז אחד מהבלמים יכול לצאת קדימה, רדקין שאמרנו, מגן במקור, עושה את זה טוב, מראים את הכדור טוב מאוד לתנועה של בואטי, הצלה יפה מאוד של מרינוביץ'. שני מצבים בינתיים, אחד בכל צד, ראינו כדור לקורה של פרייטר, עכשיו בואטי, בנגיחה הנהדרת הזו, וגם ראינו את מרינוביץ', השוער הזה מניו זילנד, פעולה ראשונה. הכדור הזה של ג'אסי, זרגרי, 10 דקות מאחורינו, הרבה מאוד אקשן. סומרה מניח את זה עכשיו לקריאף. נוף הגליל לא לוחצת, למרות שהיא ביתרון של שחקן. לא רוצה ללחוץ, היא רוצה ללכת לאחור, רוצה ממש לפתות את שחקני ביתר לצאת קדימה, ואז לצאת להתקפות מהירות. גם נחמני וגם לא יורדים להגנה, חוקים לכדורים בדיוק אלה. אז הנה, מגיעה החטיפה. חביב אללה לא מצליח לעבור, אבל הכדור הזה איכשהו חוזר לרגליים שלו. אי הבנה שם בין שחקני ביתר. אבל עכשיו סגירה טובה של גרצ'קין. שוע. ביטון. שוב שוע. דבר לזכותו, לוקח על עצמו הרבה, מכוון גם את השחקנים, יורד אחורה כשצריך. יורד מקודם לגליץ' וחוטף את הכדור, משהו שלא ראינו משוע, אולי בכל התקופה שלו בביתה. יפה, אז הנה התגובה של קומן, האיש שמנסה להוריד שם את העליונית. גני. רואים שהוא חלוד, הוא רק חוזר לסגל. אז... לא צריך לומר, הבלם הטבעי היחידי שיש בסגל של ביתר.
שהיא מאוד הגיונית. בינתיים שחקן על הדשא זרקרי. תשמעי, מישהו עושה פה על האש קרוב אלינו, הכל נכנס פה לעמדה, אז אם יש פה שקט לכמה דקות, מצאנו קבל. תהיה הזדמנות עכשיו לביתר ירושלים מכדור חופשי. כשאתה בפיגור שחקן, זאת אחלה אופציה. יש לנו קחים טובים מאוד, וגם אורן ביטון שעומד ליד הכדור, מראים כדורים בדרך כלל חדים וטובים. אז בוא נראה, בינתיים דגני מקבל הוראות על הספסל, אבל קודם לכן הכדור החופשי הזה שייקח כנראה ביטון, מגיע למזל לפרייטר, עכשיו נחמני בתוך הרחבה, ראינו כמה הוא מסוכן, אבל הפעם לא מצליח לעבור. סגירה נהדרת של פרדו. כדור ארוך הזה לג'אסי, קצת ארוך מדי, תהיה טובה של מרינוביץ'. אז הנה החילוף. וואה, כן. מה מאוד מעניינת, אבל אנחנו רואים ששועה יורד ומוחא כפיים לקהל, מעודד את הקהל, מקבל את זה בסך הכל ברוח טובה. כן, אז זה החילוף, אורל גני נכנס, ירדן שועה, אחרי 14 דקות, התוכניות לא הסתדרו כפי שקומן תכנן, והוא זה שמשלם את המחיר. והיה מעניין דווקא לראות את שועה אחרי הרחקה, באמת לוקח אחריות על המשחק, וגם התגובה הזאת היא נהדרת, כן. מבחינתו. מראה על בגרות ועל איך שהוא מבין שהוא חלק מקבוצה. אז בואו נראה את הקבוצה שלו, פרדו מעלה את זה. הוא מנסה למצוא שם את בואצ'י. אין שם עבירה. גני, נגיעה ראשונה שלו, זרגרי, יש שם שחקן של ביתר על הדשא. ריאף רואה את זה. הנה השחקנים של נוף הגליל מבקשים להוציא את הכדור הזה החוצה. בוא נראה מה קרה כאן לקאם סומארה. פוגש את דניאל סולומון. ראינו משהו יוצא דופן, אבל עדיין. לבחירת השחקן המנצח של המחזור, תיכנסו לאפליקציה ספורט אחת, תוכלו לזכות מפרסים. מאז שסגרתי ביטוח רכב ב9 לבד, אני יכול גם לשדר את הפרסומות שלי לבד. חזרה לאולפן. השחקן מבזבז זמן. השליח לא, 30 דקות והפיצה אצלכם. טוב יום פיצה. טעם נהדר, 40% פחות סוכר. פריגת, בטבע שלנו. אנחנו רוצים לרדת ליאב נחמני, לשמוע מה קורה שם בביתר עם החילוף הזה, ליאב. כן, עכשיו מסבירים בספסל לירדן שועה, לא הייתה ברירה והיה צריך להוציא שחקן התקפה, מה שמבקש קומן עכשיו מהשחקנים, אולי תמשיך עם המהלך דו. יאללה, בוא נראה את גרצ'קין. מנסה להעלות את זה לתוך הרחבה, זה בידיים של מרינוביץ', אתה יכול להמשיך ליאב. כן, מה שמבקש קומן מהשחקנים, לעבור ממערך של שלושה בלמים לרביעה האחורית, כאשר לצד דגני וקריאף ישחק גרצ'קין, מבקש מאורן ביטון לעלות לשחק קצת יותר למעלה. תודה רבה. שוב מנסה לצאת קדימה נוף הגליל, ראינו אותה עושה דברים יפים במתפרצות, עכשיו יהיה מעניין לראות אותה במשחק מסודר, מניעה כדור. בית ירושלים משחקת חכם בעשרה שחקנים, לא מנסה ללחוץ את נוף הגליל, חלק ממשחק הלחץ זה לדעת שאתה קצת יותר חשוף מאחור. סגירה טובה בינתיים של קאם סומארה, הכדור הזה יוצא החוצה ויהיה של ביתר. עם גרצ'קין. קבל את זה בחזרה מקאם סומארה. בואצ'י, מקדים אותו, דולב אזולאי. עכשיו קריאף, יניח את זה לדגני. פרדו. מאוד פעיל בדקות הראשונות, אוזיאל פרדו. גם עוזר למגן ששיחק בצד שלו מקודם, זה היה קריאף, ותמיר עדי בתחילת המשחק, וגם יוצא קדימה להתקפות. אנחנו רואים את נוף הגליל, יוצאת קצת קדימה. דור ארוך של איתמר ניצן, לא מגיע לבואצ'י. זולאי, כחלון, לא מדייק במסירה שלו.
הכדור הזה שוב יהיה של ביתר ושל גרצ'קין. בואצ'י מנסה להחזיר את זה לביטון. קצת נרגע אחרי הפתיחה הסוערת, הקבוצות מנסות להבין מה עושים עכשיו. בלילתי, נגיעה יפה, עדיין הכדור שלו. הרגיעה קצת מובנת בעיקר מהצד של בית הירושלים, וגם שינוי המערך של קומן נכון למשחק שלהם. צריך לזכור שנוף הגלים משחקת עם שלושה בלמים, זאת אומרת יש לה שני שחקנים בקו, וקומן מעדיף שגם לא יהיו שני שחקנים בקו, בצד אחד ביטון, בצד שני פרדו, ורק חלוץ אחד למעלה בקוד החלוץ. כחלון נמצא שם במרכז המגרש, דניאל סולומון. אבל עכשיו שוב, נוף הגליל הולכת ימינה לויקי כחלון. לא מצליח לעבור. קצת קשה לעבור שם איפה שגרצ'קין וביטון, כי יש שם בעצם שני מגינים שמאליים פחות או יותר. כן, וגם מתקשרים טוב מאוד, מחליפים מקומות מתי שצריך. עושים את העבודה על הקו השמאלי בצורה טובה מאוד. בואצ'י יורד עכשיו אחורה כדי לקבל את הכדור. גרצ'קין, בצד השני מחכה פרדו. ג'אסי קצת לבדו שם באגף ימין. בוחר בזרגרי. הנה ג'אסי, מחזיר את זה לזרגרי. הייתה שם עבירה עוד מוקדם יותר. ניסה בחוצה של זרגרי. כבר מוציא לדרך עוד התקפה של ביתר. זה כדור טוב שלו, בואצ'י יכול לבעוט משם, עכשיו מעביר את זה למרכז, אבל אין ממש מי שיגיע. יש נפילה של ביטון, אבל איפה שאנחנו יושבים, זה לא נראה כמו משהו שדורש התערבות. קודם כל, כדור מצוין של זרגר לתנועה של בואצ'י בין שני הבלמים. לא, אין פה... גם אם בסופו של דבר הרגל של מיקי כחלון נגעה ברגל של אורן ביטון, זה תוך כדי שהיא מרחיקה את הכדור. גם לא נראה שהיא נגעה ברגל של ביטון. ביטון עדיין על הדשא. קומן צריך להגיד, תחילת המשחק עומד, מכוון כל הזמן את השחקנים של ביתר. אז הנה, ביטון על הרגליים. כמרץ להרים את הקרן, פגיעה לא חמורה כמו שחושה. משחק הראש של ביתר כבר ראינו, עם הניסיון של בואצ'י בתחילת המשחק. עכשיו, רציתי להגיד שגם דגני מצטרף, אבל הוא נשאר מאחור, גם קריאף נשאר, וגם זרגרי. אז בואו נראה את ביטון. מעלה את זה טוב לרחבה, אבל הנגיחה הזו הולכת גבוה והחוצה. כדורים של ביטון חדים, ישר לרחבת 5 מטרים, אבל כשהשוער לא יכול לצאת, שחקנים צריכים לריב על הכדור. בואצ'י בדרך כלל מגיע לכדורים ראשון, פעם לא פוקט כזה. ראינו את ההזדמנות ההיא של בואצ'י, האיש המסוכן של ביתר. עכשיו פטרצי. לא מצליח למצוא את נחמני. גן עם סגירה טובה. שוב יש לו רק את ג'אסי. עכשיו מקבל גם את בואצ'י. והנה את גני. פרדו פותח בימין, מסוכן קצת גני, אבל מצליח לצאת מזה וגם סוחט עבירה. כן, ואנחנו ראינו גם בנתניה שהוכב להם שחקן ביום שבת, וגם היום ביתרון לא חייב להיות להסתגר וללכת אחורה, אפשר להמשיך לתקוף, וזה בדיוק מה שביתר עושה היום. דניאל, בלילתי. שוב הרבה סבלנות במשחק של נוף הגליל. זולאי. ברקמן. כדור בלי כתובת, שאלה מה ביתר עושה עם זה, קם סומרה. הולך לקריאף. כדור הזה ימינה לפרדו. צריך לעבור על הקו, אבל מקדמה גדולה מדי. סגירה טובה של אקווה, אין שם עבירה.
דניאל, שמאלה לבלילטי, רק נחמני ברחבה, הכדור הזה נעצר אצל קריאף. שוב דניאל סולומון, פטרצי, קבל את זה בצד ימין, כחלון. אז אולי, נוף הגליל תתחיל הכל מההתחלה, עם האיש הזה, אקווה. דניאל סולומון, פטרצי. שוב, כדור שהולך ימינה, אבל לא עובר את ביטון. ירושלים מגנה מאוד מאוד נמוך, אין לנוף הגליל את השטחים שהיא רוצה כדי להכניס את הכדורים לתנועה של שחקנים. צריך לומר, גם ההתקפה של הדי סטטית לא נעה הרבה. ברקמן. תן את זה עכשיו לחביב הלאה. כחלון. זולאי, כדור ארוך מעניין שלו. בלילטי, בנגיעה מעביר למרכז, דגני מרחיק את זה לקרן. אבל היה שם נבדל בכל מקרה, למרות שאפשר לציין את ההתקפה הזו כסוף סוף איזשהו מהלך התקפי של נוף הגליל. כן, בסוף סוף הקיצוניים שלה מקבלים את הכדור, בלילטי... כנראה שיש נבדל. כן, כנראה שנמצא בעמדת נבדל. אבל כל היתרון של המערך הזה שהקיצוניים מקבלים את הכדור, שהם מגיעים מתנועה מאחור ולא עומדים כבר חלק מחוליית ההתקפה. מזכירים לכם את יום חמישי הגדול, מכבי תל אביב מול הלסינקי, 7:30, 10:50, סלאביה פראג מול מכבי חיפה בקונפרנס. אז נקווה לעוד ערב מוצלח של הנציגות הישראליות שלנו. 25 דקות מאחורינו. ברקמן ראשון לכדור הזה. עכשיו בלילטי. יש לו את פרייטר לידו, מנסה לבד אבל קצת קשה. מקבל את זה בחזרה מנחמני, יכול לבעוט בלילטי בחוץ. הנה הזדמנות, אמנם עם הרבה מזל, אבל לפעמים צריך גם את זה. כן, ולפעמים צריך גם את רגל ימין, הרגל הפחות טובה של בלילטי. פה חוסר תשומת לב של קריאף שמאפשר לנחמני להעביר את הכדור לבלילטי שוב. תנועה יפה, אמרנו, היתרון של נוף הגליל אמור להיות בקווים, אמור להיות גם עם בלילטי מצד אחד וגם עם כחלון מצד שני. כל פעם שהכדור מגיע להם, משהו טוב בהתקפה. אנחנו כבר בחלק השני של המחצית הראשונה. רק נספר שבשני הניצחונות של העונה נוף הגליל כבשה ממש בדקה האחרונה של המחצית, בדקה 45. אז אולי מזה ביתר צריכה להישמר מהדקות האחרונות של המחצית הראשונה. סטטיסטית על הדקות של נוף הגליל. לנו יש למה לחכות. אז הנה הכדור הזה אחורה הולך לניצן. שוב נותן אותו לפרדו. ג'אסי תנועה טובה, פרדו רואה את זה, השאלה אם יגיע. נותנים אותו שם ברקמן. זה מניח את זה לאקווה. ברקמן, קפטן של נוף הגליל. מעביר את זה לאזולאי. פטרצי, התנועה שלו טובה. אבל גם הסגירה של קריאף. להיזהר שם קריאף. עושה יפה, זרגרי, יש לו שטח. צריך להתקפה הזו את פרדו. הנה דגני. אפשר לראות את ביטון הרבה יותר התקפי בדקות האלה. והנה הכדור הזה אליו. צריך את גרצ'קין. עדיין גרצ'קין. מה עושה גרצ'קין? עדיף ללכת עם זה אחורה לקמסומרה. עוד כדור מעניין לכיוונו של ביטון. אין עבירה. בואצ'י. ג'אסי. פרדו. פרדו רוצה שיצטרפו שחקנים. כן, אנחנו רואים את החלק הקדמי של ביתר רחוק מאוד מהקישור, מההגנה. רגע, סיבוב טוב, בואצ'י, עוד הטעיה בואצ'י, יש עבירה על בואצ'י, וזה מסוכן. הנה גם כרטיס צהוב ראשון לנוף הגליל, דולב אזולאי. כשהבלם של ביתר קיבל צהוב, שתי דקות אחר כך היה אדום לבלם אחר, אז
תיזהר שם ברקמן. כן, אנחנו רואים את אזולאי פה עם העבירה, סיגום מצוין של בואצ'י, יכולות אישיות טובות, הוא גם זריז, מהיר, ראינו כמה הוא חזק בעליות שלו לכדורי הגובה. דיברנו על המרווחים שיש בין הקישור של ביתר להתקפה, לפעמים זה גם עוזר לה, כי שחקן ההתקפה שלה יכול לעשות את הפעולות האלה. אז עכשיו, כדור חופשי, גם משהו כמו 20-22 מטר מהשער של מרינוביץ', ורק שחקן אחד ליד הכדור, וזהו, ג'אסי. נוף הגליל מעמידה את כל מי שיכול בחומה. מרינוביץ' יעמוד עכשיו מול מבחן רציני. הנה ג'אסי, אל הכדור ג'אסי, אבל גבוה והחוצה. אז תמיד שהקדמות כאלה יפות, סיומת פחות. יש החומה הגדולה והבצורה קצת הביא לה את ג'אסי. ניסה לעקוף אותה והקף גם את השאר. ברקמן. קרבים לחצי השעה הראשונה. כחלון. שוב נותן את זה לאזולאי. עכשיו כחלון נושא תנועה, אבל הכדור הזה לחביב אללה. שוב סגירה טובה של קריאף, מבקש סליחה שם מהאוהדים. לא התכוון כמובן. חלק מהמשחק, זה גם חוויה. שרדו את הכדור החזק הזה של קריאף, כמובן שזה לא היה בכוונה. אבל צריך לומר, קריאף מאז ההרחקה גם לוקח יותר אחריות, גם מנקה את השטח כמו שצריך. לא מגיע למצבים שראינו בתחילת המשחק של שחקן של נוף הגליל בא ועובר אותו במהירות. תגל לצורת המשחק הזאת. צולאי. ברקמן. כל השחקנים של ביתר עושים הגנה. משהו כמו 40 מטר מהשאר של איתמר ניצן. אקווה. בלילתי. עוד כדור מעניין שלו. נחמני מנסה להקפיץ מעל השומר, עכשיו פרייטר ברחבה, אבל שוב קריאף שם, הרחקה אחת, פטרצי הולך לשער, גבוה והחוצה. אז שוב, ביתה מרחוק, לא של שחקן כובש שערים מדופלם. כן, אבל הכדור הגיע לבליטי, והוא זה שבעצם שינה את הכיוון מהר. ראינו את היכולות האישיות גם של החלוץ פרייטר וגם בביתה הזאת. בשורות טובות לנוף הגליל שמתחילה לנוע לכיוון השער, מתחילה להיים על השער, משהו שלא ראינו ממנו. רצי עדיין לא קבע שעונה הברזילאי. של הורדת כדור שם של בואצ'י, גרצ'קין. לא האמין בואצ'י שהכדור יגיע אליו, ולכן זה הולך לאיבוד. בלילתי. מצוין בלילתי, יש שם עבירה של ג'אסי עליו, אבל זה האיש המסוכן של נוף הגליל. אנחנו רואים אותו עושה את הפעולות האלה בצורה טובה מאוד, גם עובר את השחקנים, גם מכניס את כדורי הרוחב, אבל כשהוא עושה את זה בחצי המגרש של נוף הגליל, מקסימום שיכול לשרוד זה העבירה. ארבעה שערים היו לו בעונה שעברה בליגה הלאומית, השחקן הזה שהגיע מהפועל חיפה. והנה כחלון. זה מעניין. פרייטר. יש לו את גרצ'קין עליו. כדור זה יומרני מדי, ושוב סגירה טובה של קריאף. ניסה למצוא שם את כחלון. זאת הכל הופעה שנייה של כחלון בהרכב, בעונה הזו. ומשהו עובר על קריאף ולאבד אותו עכשיו. זה לא משהו שביתר יכולה להרשות את עצמה, אבל עושה רושם שכאבים בשריר. כן, אנחנו רואים אותו גם עם חמישה על השריר, גניתי עוד פנירים לסבל מאיזושהי מתיחה, עוד לפני המשחק, קצת מנוח. בוא נשמע את ליאב, מה קורה שם עם קריאף. כן, קריאף עלה עם רגישות בשריר הארבע ראשי, הוא משחק עם זה כבר תקופה ממושכת, ועכשיו הוא הרגיש קצת את השריר, גם שאלו אותו מהספסל, והוא מסמן שבינתיים הכל בסדר. תודה רבה. אביבאללה מנסה לעבור, אבל קם סומרה שם. ביטון. טובת היא תמיד בואצ'י, זה לא תמיד מגיע. נחמנו מאוד ליכולות הגופניות של שחקני התקפה של נוף הגליל, אבל בכל פעם שהם מקבלים את הכדור קרוב לשחקני ביתר, שהם צריכים להילחם עליו, ואז לצאת למאות, הם
אנחנו פשוט מפסידים את הכדור לשחקני ההגנה של ביתר. זה נובע מכך שביתר מצופפת והולכת לאחור ולא מאפשרת להם את השטחים לרוץ עליהם. חביבאללה. עדיין זה שלו, שניים באים לסגור אותו. הולך אחורה לפטרצי. כחלון. קשה מאוד לחדור את ההגנה הזו של ביתר. אז אולי עכשיו עם פרייטר, סיבוב טוב שלו, פרייטר, עדיין זה של נוף הגליל. כחלון מקפיץ את זה. ואיתמר ניצן לוקח, אבל פרייטר מסוכן, מהיר מאוד, זריז מאוד על שטח קטן. הוא גם יודע ללכת ולשחק על אופיר קריאף ולא על דגני. תראה את התרגיל שהוא עושה לו, את הסיבוב שלו. לצערות דגני נמצא שם כדי לחסות. פרייטר ג'מייקני, אז מהירות זה הכרח, אני חושב. כן, אבל יש גם הבדל בין מהירות לבין זריזות. היכולת שלו לנוע ממקום למקום, משטח קטן, ואת זה עושה מצוין גם עם הכדור וגם בלעדו. ראינו שם אי הבנה עכשיו בין אקווה לברקמן. יכול היה להסתיים עם משהו יותר גרוע מבחינתה של נוף הגליל. אבל נראה שבואצ'י קצת התעייף. כבר לא רץ לכדורים האלה. עכשיו ברקמן. זולאי. קבל כחלון. יופי של דאבל פאס עם חביב אללה, עוד מסירה, אבל קריאף גם את זה לוקח. הדור הזה גם יישאר של ביתר, קריאף עובד קשה. יכול להיות קשה מדי למצבו. הגליצ'ים האלה, למישהו שסובל מקרבים בשריר, לא אידיאלי. סובל וגם מכה על השריר כל פעם מחדש, ואני חושב גם ביתר שלחה כמה שחקנים להתחמם. סביר להניח שינסה לשרוד את ה-11 דקות האלה. אני צריך לספור גם שהמאמן מוגבל בפעימות של החילוף, כבר מזבז פעימה אחת על החילוף של דני, ואם מבצעים את החילוף במחצית, זה לא מספר. ברקמן. אזולאי. שקצת נעלם בדקות האחרונות, סתיו נחמני, אולי צריך את השטח שאין כרגע. הדקות הראשונות עשה הרבה מאוד צרות להגנה של ביתר כשהיא הייתה מקורית. כן, ששיחקו עם שלושה בלמים והיה לו הרבה מרחבים מאחורי ההגנה לרוץ ולנצל את המהירות שלו, שקצת יותר צפוף, קשה לו לבוא לידי ביטוי. ברקמן, הנה עכשיו עושה תנועה נחמני, הכדור הזה אליו. סיבוב טוב, נחמני בשמאל, הידיים של ניצן. אז הנה, אולי צריך שידברו עליו קצת. מתעורר החלוץ הצעיר הזה בן 19, בלבד שני שערים העונה. יופי של סיבוב, הוא מתת, קריאף כאילו הולך לרגל ימין, מסתובב לרגל שמאל, קצת פחות התחבר טוב לכדור, וכן ניצן קולט אותו בקלות. בואצ'י לא מגיע. כחלון שוב מחפש את נחמני, קריאף יצטרך להגיע גם לזה, אבל ניצן אומר זה שלי, זה אכן שלו. ניצן 34 כבר, התקרב להופעה 100 בליגה במדי ביתר, זו הופעה מספר 98. יש שם עבירה בינתיים, כדור חופשי, אזור מסוכן לנוף הגליל. שוב נגיד בלילתי. כן, מאוד מעורב, גם במשחק הלחץ, מה שהיה חסר לנוף הגליל בדקות הראשונות, חוטף את הכדור מפרדו וגם סוחט את העבירה. נוף הגליל קורא דברים טובים שהיא יוצאת קדימה, היא צריכה פשוט לעשות את זה קצת יותר. בוא נראה מה היא יכולה לעשות עם המצב הנייח הזה שייקח בלילתי. יש שם שישה שחקנים בכחול סביב הרחבה, שבעה אפילו. זה יכול להיות מסוכן. הנה השריקה של ריין שרייבר, בלילתי מעלה את זה טוב. קריאף. כן, קריאף במקום, בים, באוויר וביבשה, מה שנקרא. ממש ככה. הכדור הזה יוצא החוצה. תהיה של ביתר, קומן מסתובב, חושב כל הזמן מה עוד אפשר לעשות. הוא גם כל הזמן מתקשר עם השחקנים שלו, נותן להם הוראות, גם לגבי המצבים הנייחים, גם במצב השוטף. עכשיו אומר לגרדקין להירגע, לא להוציא את הכדור מהר. גרדקין, ביטון לא מגיע, ברקמן חזק. עם אותו במקרה הזה. שוב גרדקין. זרגרי נופל, יש עבירה עליו. גם זרגרי... לא, בסדר גמור, ייקח לעצמו כמה שניות.
לו קשה מאוד לפתוח את העונה הזאת, אביאל סרגרי. זה נמצאה לא קלה בשרירי הגב, שאמרנו בפתיחה קשה להתאושש מפציעה כזאת, זה לא כמו פציעה בשאר השרירים או בשאר המפרקים בגוף, שאתה מסיים עם הכאבים וחוזר להתאמן. ראינו כמה הוא חסר לביתר, הרבה דיברו עליו דווקא בהקשר של חלון העברות, ושאלו האם צריך לתלות כל כך הרבה תקוות בשחקן צעיר כל כך, אבל מאז שהוא חזר לביתר, אנחנו ביתר אחרת, מסודרת יותר, אנחנו מבינים למה מדברים עליו כל כך הרבה ולמה חיכו לו כל כך הרבה. פרייטר רוצה קצת יותר מדי, בואצ'י, אף אחד לא מצטרף, אין שם עבירה, סגירה טובה של פטרציה, אבל עכשיו קצת בלגן שם באמצע, בלגן זה טוב, לנו. גם שזה יקרה פשוט יותר באזור הרחבות ולא באזור גז המדרש. ניצן. פרדו, שוב מנסה למצוא את בואצ'י, אבל ברקמן שוט גם לכדור הזה. בואצ'י גם ביצע עבירה לברקמן, ואירן שמובר נתן את חוק היתרון. קצת עייף בדקות האחרונות, לא מגיע לכדורים הראשונים כמו שהוא הגיע לפני כן. לעשות את המאוצים שלו לכדורי העומק. זולאי, נותן את זה לברקמן. בגליל אמרנו, יודעת לכבוש בדקות האחרונות של המחצית הראשונה. כדור הזה נעצר אצל קריאה, פחשב. זרגרי ניסה לשלוח שם את בואצ'י, אבל מרינוביץ' משחק כבר סוג של בלם עכשיו. רעיון של זרגרי לשלוח בכדור הראשון על בואצ'י שהיה לא רע בכלל, גם הכדור עצמו היה טוב לתנועה שלו, אבל המצא קצת מוכר. עכשיו טעות אולי ראשונה של גרצ'קין, חביב אללה יכול להניש, מעביר את זה למרכז, אבל גני, מסקירה טובה גם גני, עושה עבודות הגנה נהדרות מאז שנכנס. עכשיו גרצ'קין על הדשא. מגן שמאלי יש להם על המגרש, יש להם את אורן ביטון שיכול להחליף אותו, ולשאלה מה קרה לו, באמת שקיבל... שוב, כמו שאמרת קודם, אנחנו מסתכלים על השעון, דקה 40. יש עוד זמן למחצית הזו. גרצ'קין, אם זה פגיעה בפנים, אז בסדר, אפשר לשחק עם פנים כואבות. גרצ'קין שוכב שם על הדשא. כן, אפשר לראות שהוא מדמם שם מהשפה העליונה. לא ממש ראינו מה קרה. אולי עכשיו בהילוך החוזר, הנה כאן, בעלייה הזו. כדור. כדור, כן. זה כואב אותו דבר. מאמין? אין אחד שלא קיבל כדור לפנים בילדותו, כן? אז הנה גרצ'קין על הרגליים, הכל בסדר. הכדור הזה יהיה של ביתר. לגבי נוף הגליל, ספגה 9 שערים העונה, 8 במחצית השנייה. זה מה שקורה פה, לא בהכרח מעיד על מה שיקרה בחצי השני. וגם ראינו את ההתפרקות שלה נגד מכבי פתח תקווה במחצית השנייה. פשוט קצת לוקה בחסר, אולי בעניין הכושר הגופני, אולי בעניין הריכוז. זה נעצר אצל בואצ'י. קריאף. הולך אחורה לשוער שלו, איתמר ניצן. פרדו. ג'אסי שוב עושה את הריצות האלה על האגף. אבל לא ממש יודע מה לעשות כשהכדור מגיע אליו. תוסקל לג'אסי. גם נשמר טוב מאוד על ידי אקווה. גם מונע ממנו לקבל את הכדור לרגל וגם משיג אותו בריצות לעומק. כחלון. ביטון בא לסגור. הוציא את הכדור הזה החוצה. באופן בא מגיב טוב לחילוף המערך של ביתר, ולשחק עם אזולאי וברקמן כבלמים, כחלון מצד אחד ואקווה מצד שני מגיבים. חביבאללה הולך עם זה לבד, לאמצע. קם סומרה בא לסגור. פרייטר נטש קצת את הרחבה כדי להתחיל משם את הפעולות שלו. עכשיו מעלה את זה לרחבה, כדור מסוכן לידיים של ניצן. הנה עכשיו יש עוד פצוע בביתר ירושלים, זה לא איתמר ניצן. זה קם סומרה ונמד כמו פריקת כתף איזשהו... כן, כן, איך שהוא לא מצליח אפילו להתיישר. אז...
שיקבל את הטיפול. אנחנו נבחר את השחקן המנצח, ייכנסו לאפליקציית ספורט אחת, תוכלו לזכות בפרסים. קמפטאון, זה את הבון הביתי שלי. אוהב איכות? אוהב ציון! אתם יודעים את הצבעים של כל המועדונים, אבל איפה הפנסיה שלכם, אתם יודעים? ארצ'ולה שחם פנסיה. ריפלי ג'ינס, עכשיו גם באתר. סומרה עדיין לא מצליח לסדר שם את הכתף שלו. הנה כאן בסגירה הזו. כן, אפשר לראות את הרגע הזה שבו הוא מרגיש. זה גם פציעות מטרידות, תורדניות. איך זה... פציעות של חוסר מזל בעיקר. לא שראינו איזושהי נפילה חס וחלילה או איזשהו מגע יותר מדי אגרסיבי. ממש כמו פריקת כתף קלאסית. אז בואו נזכיר לכם את מה שקורה ביום שבת, דרבי במנצ'סטר יונייטד מול סיטי, 2:15 כבר מתחילים בספורט אחת. סולשאר בחיים. זה מעניין מאוד לראות את המשחק הזה. בינתיים קמסומרה רוצה להישאר, לפחות עד סוף המחצית. קמסומרה לא מוותר על המשחק הזה. אני נסו איכשהו להחזיר את הכתף למקום, אני לא בטוחה שאנחנו לראות איך זה קורה. ינסו להחזיר את הכתף למקום, ואז עניין רק של כמה שהוא סובל את הכאבים, בהנחה שלא נגרם לו איזשהו נזק. קמסומרה מול הפועל חיפה ערך את הבחורה שלו בהרכב של ביתר, אז מבחינתו גם להמשיך את המומנטום, עושה עבודה לא רעה בכלל, בינתיים צריך להגיד, בטח הגנתית. אז 9 שחקנים עכשיו, זה המצב של ביתר, לדקה הזו שבה נוף הגליל בדרך כלל כובשת. אז בוא נראה לאן התסריט הזה לוקח אותנו. אז הנה הוא יחזור קמסומרה. מבקש לחזור, הנה מקבל את האישור מריין שרייבר, אז זה 10 שחקנים ביתר, הכל בסדר. זה עדיין הדקה של נוף הגליל, בדרך כלל. כדור ארוך הזה נצר אצל קריאף, שוב נחמני עושה צרות, אבל דגני בא לעזור. ניצן. פרדו. סוכן מה שהוא עושה, פרדו. עד איכשהו הכדור הזה נשאר ברגליים שלו. ג'אסי. זרגרי. ביטון ממש חלוץ עכשיו, רוצה שם את הכדור למעלה. זרגרי מחפש סירה הגיונית. מקבל עבירה. מחפש יותר להעביר את השעון, להעביר את הזמן עד למחצית. יודע שהשותף שלו לקישור קצת פצוע. קבוצה ב10 שחקנים, עושה את הדבר הנכון. כן, ותהיה לנו כאן תוספת זמן של 3 דקות. בגלל הכרטיס האדום בהתחלה, כמה פציעות קטנות. אז זה מה שנשאר לביתר להחזיק מעמד במחצית הזו, לא פשוטה מבחינתה. הדור הזה לא מורחק טוב. הגיע עכשיו לגרצ'קין. עובר על הקו, יש שם עבירה שווה צהוב, אני חושב, התפיסה הזו בחולצה. זה גם מה שחושב ריין שרייבר, אז חבי בעלה מוצב השני אחרי דולב אזולאי בנוף הגליל. קצת מתעצל בעבודת ההגנה, במקום לרוץ הוא תופס בחולצה, כמובן שזה כרטיס צהוב. הוא גם זה שאיבד את הכדור בתחילת ההתקפה, מעורב מאוד בחלק ההתקפי, אבל נוגע המון בכדור, גם מאבד. ככה של תוספת זמן מאחורינו, אנחנו עם 2 אחרונות, כדור חופשי שייקח ביטון. יש לו שם את ג'אסי, אבל מעדיף על קרן קצרה, סוג של, לא קרן, כדור חופשי קצר, שלא יוצא ממנו שום דבר. כדור הזה יישאר של ביתר. הנה זרגרי. קמסומרה אחורה לקריאף. גני, זרגרי. ביתר מבחינתה שיגמר ככה. הכדור הזה מעניין לביטון שאיכשהו מצליח להוריד אותו. בואצ'י. עדיין זה שלו. גרצ'קין. רצה כל כך את הכדור. עכשיו גרצ'קין. עובר שם על הקו, יש עבירה, יש עבירה.
ועוד כרטיס צהוב הפעם לכחלון, שטוען לתפיסה בחולצה, שמהזווית שלנו הייתה, אבל לאחר מכן הגיע גם נרגן, התפיסה של גרצ'קין, ואז העבירה של כחלון, אבל זה מה יש, צהוב לביקי כחלון, המוצב השלישי כבר של נוף הגליל. תמונות נהדרת לבית"ר ירושלים, אנחנו מת בועצ'י נמצא ליד הכדור. תארו לכם, זה הראשון של ביתה. בשנייה הזו, האחרונה של המחצית הראשונה. בכדור החופשי הזה יכולה ביתה לקחת את המחצית הזו ולהסיט אותה בכיוון מאוד מאוד מפתיע. ביטון הולך ליד הכדור, וזה אומר שוערים ברגל שמאל, הכדור הסתובב החוצה, בדרך כלל הכדורים שלו מאוד חדים לאזור אמצע הרחבה. בועצ'י, אנחנו ראינו כבר את משחק הראש שלו. גם קם סומרה שם. הנה ביטון, הכדור הזה חלש מדי, אבל עדיין מטייל ברחבה, הרחקה אחת. והנה השריקה של ריין שרייבר, סוגר את המחצית הראשונה הזו על 0-0. התחיל הסוער עם הכרטיס האדום של תמיר עדי, אבל מאז בעיקר הגנות. כן, וזה מה ששינה בעצם את תמונת המשחק, הכרטיס האדום הזה, שינוי המערכים, שינוי החילוף שנעשה שדגני נכנס לשחק, אבל אני חושבת ששתי הקבוצות יכולות לצאת די מרוצות מהמחצית. יפה, אז הכל מוכן לקראת המחצית השנייה, עדיין 0-0, שתי הקבוצות כמובן רוצות לנצח, ובגליל רוצה לחזור לנצח, ביתר רוצה להמשיך. אז הנה ריין שרייבר בודק שכולם מוכנים, מיד יוציא לדרך את המחצית השנייה. אז הנה, אנחנו עם מחצית שנייה, מחזור שמיני בליגת הבורסה לניירות ערך. שני חילופים בנוף הגליל, נזכיר כמובן את החילוף המוקדם בביתר ירושלים, שיצא ירדן שוע ונכנס אורל דגני. בלילתי פעיל מאוד במחצית הראשונה, מנסה כבר בפתיחה אולי לראות מה מצבו של הרמן, אבל הרמן מוכן ומזומן. עשינו רואי הרמן צד ימין של ההגנה, ג'אסי לא ממש מצא את עצמו אחרי ההרחקה. כן, בדרך כלל הוא דריבליסט מוצלח, מקום רביעי בליגה בדריבלים מוצלחים. היום הוא השלים רק דריבל אחד מתוך ארבעה ניסיונות. נראה גם שההגנה של נוף הגליל התכוננה עליו טוב. ביטון מגיע, מנסה לעבור שם על הקו. זה קצת יומרני שלו, כדור הזה יוצא החוצה. ויש של מרינוביץ', שהייתה לו עדיפה אחת יפה בהתחלה. אז מוסר עבודה. לא הזדקף ליותר מדי פעולות. הנה נוף הגליל בינתיים. ננסה להראות לנו משהו אולי שונה במחצית הזו. דניאל. ברקמן. כדור ארוך שלו. פרייטר נותן לו לעבור, עכשיו מקבל את זה. הנה פרייטר מעביר את זה לבלילתי בצד השני, בלילתי מגיע ראשון. קריאף מהמצטיינים של ביתר במחצית הראשונה, מרחיק את זה עד לדניאל. עכשיו הכדור הזה של מוזי חזק מדי, שאת בועצ'י וגם את ג'אסי עכשיו עם הכדור. הנה בועצ'י. הרמן. יש איזשהו בור שם בצד שמאל, ולכן הולכים לאמצע אל קאם סומרה. אבל עד שביתר מעבירה את הכדור מאגף לאגף, גם טימותי מוזי חזר כבר לעמדה שלו, יש לו גם עזרה מבר כהן. העיבוד הזה יכול להוביל למתפרצת, אבל יש שם עבירה על קריאף. גם ריין שרייבר קרוב ושורק. ראינו אותו מסמן שם כאבים, אבל עדיין עם החבישה, עושה רושם בסדר. חיזקו את החבישה, הוסיפו עוד פס. מה שצריך בשביל קריאף, ביתר יעשו. גני. גרצ'קין, שוב ביטון עושה את התנועה על הקו. הכדור הזה לא עובר, נעצר שם אצל טימו מוזי. דיברנו
בסוף המחצית הראשונה לכמות השערים שסופג את נוף הגליל במחצית השנייה, מתוך 9-8 כאלה. שמענו את הדיווח של ליאב על כך שביתר תרצה להעביר הילוך באיזשהו שלב במחצית הזו. יהיה מעניין, בינתיים בלילתי. הנגיעה נהדרת בכדור. גם טוב מאוד בטיפול בכדור, למרות שאיך שאמרנו את זה, הכדור יצא החוצה. טוב מאוד בטיפול בכדור, טוב מאוד בתנועה שלו. מבצע את התפקיד שלו בצורה טובה גם מבחינה הגנתית. כמו שאמרנו, לא מאפשר לג'אסי לבוא לידי ביטוי מבחינה התקפית. מבצע את העבודה שלו גם בצד ההתקפי, בצד הטוב ביותר. עדיין לא מתרגם את זה למספרים. גרצ'קין. מקבל את זה בחזרה מזרגרי, שוב מחפשים שם את ביטון. מעניין התפקוד של ביטון במשחק הזה. אמור לשחק כנף שמאל, אבל אנחנו רואים את התנועה שלו כל הזמן לאמצע, מנסה להחליף מקומות. מוזי הולך על המהירות שלו באגף, סקירה טובה של גרצ'קין, יש שם עבירה? לא. ראי שרייבר מחליט שלא היה מגע, הכדור הזה יהיה של ביתר. מה שיפה לראות אצל ביתר, העזרה בהגנה תמיד מגיעה. כן, והשחקנים יודעים שהם צריכים לתת אקסטרה היום. בשלב כל כך מוקדם עם 10 שחקנים, צריכים לחסות את המרחק ואת השטחים שהשחקן החסר היה אמור לעשות. שוב הכדור הזה יוצא החוצה. יש של גרצ'קין שפעיל מאוד בתחילת המחצית הזו עם הוצאות החוץ. יש שם עבירה. העבירה הזו השאיר את הכדור אצל ביתר. לביתר לא זר לנצח ב10 שחקנים משלב מוקדם בעונת 2017-18. ניצחה בחוץ את מכבי פתח תקווה 2-1, למרות שהייתה ב10 שחקנים מהדקה 25 כשמיקי הפסידו 2-1. מעניין אם הם יודעים את זה. זרגרי. ריח בטוח. גרצ'קין, ביטון. כדור הזה חוזר עד לקמצומרה. גרצ'קין לא מצליח להשתלט על זה טוב, אזולאי מהרחקה. פרייטר מגיע, לא מגיע. פרייטר העונה עם שער אחד. מניקה אמור עם שניים. שעוד נמצא על הספסל של נוף הגליל קיזיטו, כמו עם שני שערים העונה. אולי נראה גם אותו בהמשך. מר כהן קצת מסתבך. הכדור הזה יוצא החוצה, פעם חמישית או שישית שהכדור שם יוצא החוצה בצד הזה. קיזיטו מחכה על הרגע שלו, מתחיל את המשחק על הספסל. גם המהירות, גם הכוח שלו, התנועה החכמה שלו לעומק יבוא לידי ביטוי דווקא מול ההגנה היפה של ביתר. ברקמן יוצא קדימה, כדור טוב לבלילתי. הרמן עליו, הולך עכשיו לדניאל. שוב בלילתי. רייטר רוקד באגף. הכדור הזה עכשיו עולה לרחבה, עובר שם את כולם, גם את מוזי. נגיד קלישאה על פרייטר, הוא עושה את הדברים היפים, אבל לא איפה שזה חשוב. בדיוק כך, פרייטר לא השחקן שצריך להיות בקו, לקבל את הכדור ליד הרחבה או בתוך הרחבה, גם אחרי הדריבל היפה שלו, הוא פשוט נשאר על הקו ולא מצטרף. אין נחמני בהרחבה. מוזי, עכשיו זה שלו. מעלה את זה לרחבה, הרמן שם את הראש ומוציא את זה החוצה לקרן. אז אולי איזשהו לחץ מסוים של נוף הגליל, שולחת הרבה שחקנים קדימה. ננסה להשיג את הראשון אולי מכדור הקרן הזה. בר כהן הוא האיש שיקח את זה ברגל שמאל שלו. לב לברקמן כבר קבע שעונה שער אחד. הנה כהן, כדור טוב שלו, עובר את ברקמן, חוזר למוזי. עוד כדור שם בתוך הרחבה, אבל פרייטר תמיד מנסה את היפה.
עושה בדיוק מה שאמרת עליו. זה במרחק 3 מטרים מהשאר, מנסה להקפיץ מעל השחקן של ידו. הצהוב הזה לאקווה לא מחויב שום דבר את הצהוב הזה, אבל... תיאבק שם באיתמר ניצן. לפעמים אתה צריך להקריב צהובים כאלה עם הקבוצה שלך נמצאת בסכנה, אבל מהצד השני של המגרש היה שחקן אחד מלמוד 3 שחקני ההגנה של נוף הגליל, מיותר לגמרי. זקווה מוצב הרביעי, אומנם 2 כבר לא משחקים, גם כחלון וגם חביבאללה יצאו. עכשיו סגירה טובה שלו. בין 20 בלבד בסדר הזה. בנוי נהדר. הגיע למכבי חיפה בגיל צעיר. אגב, כבש 4 שערים בעונה שעברה. האם על השער הוא יודע? ברקמן. פטרצי עכשיו... לא, זה היה אזולאי. עכשיו אקווה. קבל את זה בחזרה מבלילטי. ביתר מסודרת, עומדת עם ה-1-3-5 שלה. נוף הגליל מחפשת את הדרך פנימה, אולי עכשיו. בלילטי, כדור הזה מעניין, אבל דגני ראשון. כדור הזה נשאר של ביתר עם הרמן. גרי, מחזיר להרמן, בלי כתובת. כשדיברת על כך שביתר הולכת לאחור, היא מנסה לעשות את מה שנוף הגליל עשתה בדקות הראשונות של המשחק ולצאת להתקפות המתפרצות. ההבדל הוא שיש לה רק שחקן אחד מקדימה, את בואצ'י, שהוא גם לא מהיר כמו שלישיית ההתקפה של נוף הגליל, גם הרבה יותר עייף מהם. זמני מאבד, אבל גם זרגרי לא משתלט על זה טוב. פטרצי, אחורה לאזולאי. 10 דקות בתוך המחצית השנייה. עדיין אין פרצה במשחק הזה. ברקמן. כדור שמגיע לבר כהן. נותן את זה טוב עכשיו. אבל כדור הרוחב של מוזי לא מספיק מדויק. מקרבת אבל, נוף הגליל מחפשת פתרונות שלא ראינו במחצית הראשונה. ושני המחליפים מאוד מעורבים, בעיקר מוזי על קו ימין, וגם את בר כהן, ולוקח גם את הנייחים בדקות האחרונות. עכשיו בר כהן מהפינה הזו, ראינו אותו קודם מהפינה השנייה, מנסה לעלות כדור טוב לרחבה. שרייבר מבקש בלי דחיפות, בלי נגיעות. בניגוד לכדור מקודם, שכל השחקנים עמדו בערך על פינת 11 מטרים, נקודת 11 מטרים, כולם בתוך הרחבת 5 מטרים, כדור הסתובב פנימה לתוך השער. בוא נראה, מה מכינה כאן נוף הגליל? עם בר כהן. שלא מטייל שם ברחבה, עכשיו מורחק על ידי הרמן. אבל ג'אסי לא מגיע. מוזי מהפן, זה יכול להיות מסוכן עם בואצ'י. לבד לגמרי, עדיין זה שלו, בואצ'י. יש גבול כנראה לכמה אפשר לעבור. גבול הזה כנראה הוא 1 מול 5 שחקני הגנה שחזרו מהר לאחור. קריאב. זרגרי. הרמן. עשה בנגיעה אחת. אבל... לא קל, גם הדשא לא הכי הכי. הדשא לפני שזרוע חורף. אז קשה לעשות את המסירות האלה על הדשא בנגיעה. והנה אזולאי. מוזי. מקבל את זה עכשיו ג'ניה ברקמן. בלילטי, זה הכתובת, בלילטי, נגיעה ראשונה טובה, שנייה טובה, בימין, לידיים של איתמר ניצן. נפצע תוך כדי הביתה הזאת. כן, שריר ירך אחורי. זה מה שקורה, ששחקן שמאלי מפעיל כל כך הרבה את רגל ימין. השריר אומר לו, מה אתה עושה? לא רגיל לכך, פעם שנייה שהוא בועט ברגל ימין, למרות שהפעם היו לו אופציות קצת יותר טובות.
אבל בכל פעם שהוא מקבל את הכדור בשליש ההתקפי קוראים דברים טובים. מסתמן בינתיים לאוכלבוים שהוא בסדר בלילתי. באמת נוף הגליל ממש מבצע תבניות התקפה, תנועות בהתקפה שמיועדות לכך שבלילתי יקבל את הכדור בסוף ההתקפה. כשמקודם שיחק פה פרדו ועכשיו משחק פה הרמן, רואים שזה דברים מתוכננים מצוות האימון של נוף הגליל, ירון אוכנבאים ומנו אורנריאל. מוזי רצי הולך עם זה אחורה לדולב אזולאי, שוב מחפשים את בלילתי. הרמן עדיין ברחבה, פרייטר מנסה להעביר את זה לצד השני, עכשיו מורחק עד לבואצ'י, לבד מול שלושה, צריך לשחות את העבירה, עבירה של ברגמן, בלי צהוב הפעם. לא בטוחה שזה לא היה שווה כרטיס צהוב. לא בטוחה שהיה פה כל כך מגע. אנחנו נגיעה קטנה בפרסה. עבירה שהיא סתם עבירה. זהו. שעה של כדורגל. מחכים לראשון, דגני. מחפש את ביטון, הכדור הזה חזק, אבל ביטון יכול להגיע. חן מגיע, אבל אין אף אחד ברחבה. אז אולי בשקט יוציא לדרך את נוף הגליל. דגני שם כדי לעצור, היה נבדל. הכדור הזה יהיה של ביתר. שמבחינתה, שיעבור הזמן, הכל בסדר. כמו שליאב דיווח לנו במחצית, יש לה שחקני הכרעה שיכולים להיכנס עוד בחילופים שנשארו. בינתיים מסירה לא מדויקת של הרמן. ברקמן נותן את זה עכשיו לדניאל. בלילתי בשמאל, עכשיו הכדור הזה אליו. הנה בלילתי. ניסה להגביע, יצא לו סוג של ביתה. יצא לו גם הרבה דשא בביתה הזאת. גני. ג'אסי. נחזיר את זה להרמן. גם סומרה קשה מאוד לביתר לפתח את המשחק הזה של נגיעה. אז הוא פשוט הולך לאיבוד מהר. ביתר ירושלים בכלל לא מעבירה את הכדור לשחקני הקישור של הזרגרי ומרה. הכדור מגיע להם רק אם הם מרוויחים אותו מהשחקנים של נוף הגליל. הרמן. ייזהר. יש שם של פרייטר, כדור יוצא החוצה ויש של ביתר. לראות מה יחליטו מאמנים לעשות בהמשך. יש אופציות, זה כבר אמרנו. ג'אסי לא משתלט, אין שם עבירה של בלילתי. עכשיו ברקמן, מוזי. מקבל את זה עכשיו כהן עם רגל שמאל שלו. מוזי מתחיל את העקיפה. עכשיו הכדור הזה שלו. ניסה להחזיר לבר כהן. הכדור הזה יוצא החוצה ויהיה של נוף הגליל. מזכיר שנוף הגליל לא הפסידה עונה בבית. רוצה לשמור לפחות על המאזן הזה, אולי גם להשיג עוד ניצחון. אז אולי. ברקמן. שוב נותן את זה לאזולאי. פטרצי יכול לבעוט אולי, הנה פטרצי עכשיו הולך לשער, יוצאת לו מסירה, נחמני עם הנגיעה האחרונה. לא רעיון, היה טוב, למסור את זה לנחמני היה טוב. וגם הכדור... נחמני לא ידע על זה. כן, הכדור גם לא היה חזק מדי אם אתה מייחס את זה לביתה לשער, נחמני יכל להשתלט טוב יותר, אבל הוא מנסה לחזור לרגל שמאל, ודגני נמצא במקום שם, ואפילו קרן יוצא מזה לחבלים. נראה לכם בשבת את הפועל באר שבע מול ממסה בחשדות, אבל בינתיים פה להתפתחויות במשחק הזה. זה מסוכן, הטעות הזו בהגנה. נחמני יש לו מהירות, אבל יש שם סקירה נהדרת של זרגרי. דגני, מרה, גרצ'קין. בואצ'י הלך שם לאגב שמאל.
הנה קריאף עם הרחקה שמגיעה לכהן. פטרצי. דניאל. מעבירה את המשחק שמאל לנוף הגליל אל בלילתי. עצר לנוף הגליל שחקן שיבוא לקבל את הכדור ויעשה את הפעולה המפתיעה. בכל פעם אנחנו רואים את הכדור נע מצד אחד לצד שני, ואז פעולה אישית בכנפיים. כמעט לא משתמשים בשחקני הקישור במרכז המגרש. בר כהן הולך עם הקפה חדה לרחבה. זה יוצא החוצה, נגיעה האחרונה של ג'אסי. זאת תהיה קרן לנוף הגליל. בינתיים משלים שם חילופים למטה, עוד מעט נראה מה קורה. אבל קודם כל כדור הקרן שיקח בר כהן. עכשיו נראה את שחקני נוף הגליל נמצאים על קצה הרחבה ובאים בתנועה קדימה. יש תרגיל לכל פינה. בוא נראה, גם ברקמן, גם אקווה שם, גם דניאל. כהן מסמן את התרגיל. עכשיו מעלה את זה לרחבה, כדור טוב שלו, עובר שם את כולם, מוזי מגיע. התקפה הזו עדיין בתוך הרחבה של ביתר, הרחקה של קריאף כמובן. והנה גרצ'קין. חלם על מתפרצת, אבל אין אף אחד שיתפרץ. דברים של בר כהן חדים וטובים, פוגשים שחקנים שלא ניגשים לכדור בתיזון נכון, ולכן הם לא מסכנים את השער. אבל אם ביתר ירושלים תמשיך להעניק מתנות כאלה בדמות מצבים נעשים בקרנות, בסופו של דבר יקשה. ברקמן. זולאי. אקווה. לחץ עליו של זרגרי. נותן את זה לברקמן. שוב, כדור מעניין לבלילתי. חזק מדי, אבל הצמד הזה, ברקמן בלילתי, מנסה דברים. בוא נבחר בינתיים שחקן מנצח, ייכנסו לאפליקציה ספורט אחת ותוכלו לזכות בפרסים. לנצח את החברים ואת הכאבים זה לשדרג את החיים. התגעגענו לקהל. DBD, share the moment. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל מושלם. חילופים, אושרת, דברי אלינו. כן, אז אנחנו את ג'אסי יוצא וזריאן נכנס במקומו. החילוף השני הוא בואצ'י ופלייטר, הסלבק, נכנס לשחק בהתקפה. שני שחקני התקפה רעננים, אמרנו, יש לביתר ירושלים שחקני הכרעה והיא משתמשת בהם. מהצד השני, אנחנו רואים פרייטר. פרייטר יוצא וקיזיטו נכנס. ראינו את פרייטר קצת נחלש, קצת עושה את הדברים פחות בחדות שראינו אותו בתחילת המשחק. קיזיטו, כמו שאמרת, שחקן שכבר מצא את הרשת העונה. גם את תנועה חכמה, גם חזק, גם מהיר מאוד, יכול לנצל את ההגנה, את ההפקות בהגנה של בית"ר ירושלים. שני המאמנים הולכים על חילופים התקפיים. נראה כיצד זה משפיע. הנה כבר, כדור ראשון ארוך, ברקמן. עושה נכון, מחזיר את זה לשוער ששואל לו מרינוביץ'. עכשיו הסלבנק שם, ינסה לעשות צרות לבלמים של נוף הגליל. בצד השני, קיזיטו. ברקמן. של עצמו לצאת קדימה במחצית הזו. וכמובן לחפש את בלילתי. עוד נגיעה יפה שלו. עוד הקפאה יפה שלו, אבל סגירה נהדרת בהגנה של ביטון הפעם. ביטון הציל פה גול, והתנועה של בלילתי כל פעם מתענוג לעיניים. פעם אחת אנחנו אותו על הקו, פעם שנייה חותך פנימה. עכשיו בר כהן. פטרצי יכול לבעוט. הכדור שלו פוגע שם בשחקן ויוצא החוצה לקרן. עכשיו התרגיל של בר כהן מהפינה הזו. מחפש את הרכבת של נוף הגליל. פעם הקודמת הכדור היה מסוכן של בר כהן. אבל אף אחד לא יתחבר אליו, אז אולי עכשיו זה יגיע. שוב, ארבעה שחקנים שם ליד נקודת 11 מטרים. בר כהן מעלה את זה לשם. ברקמן מגיע, אבל הכדור הזה יוצא החוצה. ברקמן במאבק קשה מאוד עם דגני, עד שהוא מגיע לכדור, סובב את הראש בנגיחה. אז הנה עוד חילוף בנוף הגליל.
נכנס רוי שוקרני, שני בישולים העונה, החליף את סולומון דניאל. כן, והיום נוף הגליל רק עם ניסיון אחד למסירת מפתח, ורוי שוקרני הוא זה שמוביל את הקבוצה בניסיונות למסירות מפתח, עם 9 ניסיונות כאלה ו4 מוצלחות. אמרנו, חסר את השחקן הזה בקישור שיבוא לקבל את הכדור ויעשה פעולה מפתיעה מהאמצע, לא רק ללכת לקווים. גם בתאר ירושלים מתגוננת עם הרבה שחקנים, כל הרמה כזאת הרחבה מוצאת דווקא יותר שחקנים בצהוב מאשר בכחול אדום. ברקמן חיפש עכשיו את קיזיטו, מגיע לכדורים האלה אבל בורח לו החוצה. לגבי שוקרני, 31 כבר, נדל בהפועל חיפה כמובן, הגיע לפני שנתיים מהפועל אקו, שחקן שיודע ליצור. ראינו את סולמון דניאל במחצית השנייה מבצע דריבל אחד טוב, אבל מעבר לכך נחלש. בכלל, שחקני הקבוצה שלו לא משתפים את שחקני הקישור, לא את פטרצי ולא אותו, אולי ששוקרני ידרוש יותר את הכדור. וכן, הכדור הזה אחורה, אבל לא מוצא שחקן של ביתר. שוב נוף הגליל, היא זו שמנסה, מסודר יותר. איזה קבוצה שונה, נוף הגליל במשחקי הבית אל מול משחקי החוץ. היום אמנם יש רוב לקהל הביתרי ביציעים, יש משהו באווירה הזו ביציעון הביתי עושה טוב. הנה מוזי זולאי, שוב בוחר במוזי. ביתר מצופפת, נוף הגליל מחפשת, הנה שוקרני רוצה לעבור שם על הקו. שוב, תמיד יש שחקנים של ביתר שעוזרים אחד לשני. האסלבנק, זה מעניין, נותן את זה עכשיו לביטון. ביטון מול מוזי, קצת תקוע שם, אבל מצליח לחלץ עבירה. גם ביטון עובד קשה מאוד היום, הגנתית, התקפית, חלוץ, מגן. מה הוא לא עשה היום? הפעולות שלו על הקו הן פעולות טובות. הבעיה שהוא הולך לשחק כאילו מעין חלוץ, אז הוא עושה את התנועה מאמצע לקו, ככה הרבה יותר קשה לו. צריך לומר, כל שחקני הקישור בהתקפה של ביתר ירושלים במאמץ עילאי, בעיקר מאמץ הגנתי, בהתקפות המתפרצות האלה, זה בדיוק מה שהיא רוצה. אלה הייתה מעדיפה שדווקא אסלבן יקבל את הכדור ובלתי מקצור אותו מאשר... כדור חופשי לזכותה של ביתר, 71 דקות. ביטון בתוך הרחבה מחכה לכדור הזה של גרצ'קין. הנה זה עולה זריאן, עדיין לא ראינו אותו, עדיין זריאן הולך עכשיו לשער. זריאן מרינוביץ', בשביל זה בדיוק הוא נכנס. אתה יודע, גם אני, גם אתה וגם כל הקהל של ביתר ידעו שהוא הולך לרגל שמאל והולך לסובב את זה לפינה החוקה, אז כנראה שגם מרינוביץ' ידע את זה. עדיין, יופי של ביתר, יופי של תגובה, ובדיוק בשביל זה עזריה נכנס לאיים על השאר. ביתר לא עשתה את זה למשחק הזה, עזריה יכול לסובב את זה. אולי זה יאיר את הקבוצה של קומן. הנה הקרן של ביטון, מעלה את זה טוב, הרחקה של שוקרני, קיזיטו, אבל זרגרי שם את הגוף, מקדים אותו. גני עכשיו, הנה זריאן, תמיד מעניין שהכדור אצלו. עדיין זריאן שומר עליו יפה. זרגרי, הרמן מצליח לעבור על הקו. הרמן עכשיו מעביר את זה למרכז, עוזר עד לקם סומרה. אין עבירה, אין עבירה, אומר אין שייבר, וזה יכול להוביל כאן למתפרצת עם שוקרני. חפש את סתיו נחמני, הכדור הזה היה חזק מדי, אבל משחק התעורר. כן, משחק מצד לצד, קם סומרה עדיין שוכב על הדשא, לדעתי מה שפגע בו זה הכדור. ננצל את ההפוגה הקצרה הזו כדי להזכיר לכם, לבחור את השחקן המנצח של המחזור, יכנסו לאפליקציית ספורט אחת, תוכלו לזכות בפרסים. חדש במקדונלדס, מזמינים מהאפליקציה ואנחנו מגישים עד לרכב.
סדרת מזגני אלקטרה אקסקלוסיב אייר. מרגישים את מלון היוקרה אצלכם בבית. נזכיר שקם סומר במחצית הראשונה נפצע בכתף. יכול להיות שזה עדיין מלווה אותו, אבל... בחור חזק, בחור חזק. גם במחצית הראשונה היינו בטוחים שהוא יוחלף אחרי שהוא ככה פרק את הכתף. עכשיו זרגרי. ביתר מרגישה שזה אפשרי. מצד שני, נוף הגליל לא מאפשרת לה לשחק את המשחק המהיר שהיא רוצה קדימה. רואה, גם שהחלוץ שלה מקבל את הכדור זה לחץ של הבלם עליו, צריך להילחם על הכדור. נרמן הוא זה שיוציא את כדור החוץ הזה. הולך לחורה לדגני. פסט ביטון. אם ביטון היה חושב שזה יעבור? אם לביטון היה אוויר עוד בריאות כדי לעשות מיוצאים מיותרים, הוא היה יוצא לספרינט הזה. השקיע המון עבודה. גם עכשיו אנחנו רואים אותו. כבר יורד עם מוזי במגן. ברקמן. פסט מוזי. גרצ'קין ראשון. מרה לא מגיע. זה מסוכן. בר כהן. בלילתי. מעלה את זה טוב, בלילתי. הכדור הזה עדיין ברחבה. מוזי, יש שם שחקן על הדשא, אבל נוף הגליל ממשיכה. והנה עכשיו, הרמן. מעיף את זה לכיוונו של הסלבנק. משתלט על זה נהדר. נותן את זה עכשיו לזריאן. זה זריאן והסלבנק. הנה עכשיו זריאן מוציא את זה. עכשיו, שהוא רואה שאין לו אפשרות לצאת להתקפה מתפרצת, וקם סומרה לדעתי. כבר לא יכול להמשיך, אמרנו בחור חזק, אבל ברגע ששוב הכתף זזה, אתה רואה, הוא אפילו לא, כן. לא מתרומם. טוב, אז נזכיר לכם לבחור את השחקן המנצח של המחזור. תצאו לאפליקציה, תוכלו לזכות בפרסים. וואלה, באתר ובאפליקציה. מקסימום באימונים, מקסימום בתוצאות. חדש מגו, אבקות חלבון ווי למקסימום תוצאות. גו. אז קם סומרה לא יוכל להמשיך את המשחק הזה, ולקומן יש עוד חילוף אחד. כן, ונראה... הוא יכניס את פלוט ינקוביץ' יש לו את לקאו, על הספסל. זאת מעט יקבל את ההחלטה המאמן ההולנדי. הנה הוא, ארווין קומן אגב שיחק עם אלי יוחנן במכתוב בזמנו, אז יש לו איזשהו חיבור הזה עדיין. אבסומרה לא רוצה לצאת. אבל זה גם לא פתרון. קודם כל הוא חייב לצאת החוצה כי הוא קיבל טיפול. נכון. זה גם לא פתרון כל פעם, שכל פעם יהיה איזשהו מאבק להישכב על הרצפה ולחכות שיעצרו את המשחק. אז יחכה שריין שרייבר ייתן לו את האישור לחזור. הנה, חוזר קם סומרה. כמה קשיר הוא אנחנו לא יודעים. בכוח רצון יש לו בשפע. גרצ'קין, רואה את השטח הזה יוצא קדימה. ביטון, טועה במסירה. עכשיו פטרצי, גם טועה במסירה. הנה זרגרי, ביטון, גרצ'קין, שומר יפה על הכדור, עדיין זה שלו. זרגרי, גני, הרמן בצד ימין, הכדור הזה הולך אליו. עדיין הרמן, זריאן. חוזר עד לאיתמר ניצן. שוב גרצ'קין. קריאף. מרים את היד זריאן. הכדור הזה מיועד אליו בלילתי ראשון. גני. מקדים את תחמני, מוציא את הכדור הזה החוצה, יש של נוף הגליל. אופי נהיה, אופי.
עכשיו יהיה תורה לחפש את הראשון במשחק הזה. והנה אזולאי. הכדורים בדרך כלל הולכים לקווים, גם למוזי, גם לבלילתי. אבל נזכיר שנוף הגליל עשתה חילופים, הכניסה גם את בר כהן, גם את שוקרני. הכדורים צריכים לעבור גם דרכם. לא רק כדורים ארוכים של ברקמן. אז הנה שוקרני. מכניס את זה לנחמני, כדור טוב, אבל קריאף. כרגיל במקום, היה גם נבדל במסירה. אבל כמו שאמרת, שוקרני מהאמצע, מגיע שוקרני מהאמצע. זה הדברים שהוא עושה מעולה, מכניס את הכדור לתנועה טובה, קצת מוקדמת מדי של נחמני, ראינו גם בעצירת הכדור. נחמני בא קצת התעייף. זה תמר ניצן עכשיו ילך על כדור ארוך, לא ממש מתלבש, לא מגיע לבלילתי. אולי עכשיו נוף הגליל תתפוס את ההגנה של ביתר לא מוכנה, אבל זמן עובר, ההגנה של ביתר מסתדרת נהדר. מוזי הולך עם זה לברקמן. פתח את המשחק ימינה. כדור זה פוגע במוזי, כדור של בר כהן. אבל עכשיו כל השחקנים של ביתר 30 מטר מהשאר, שמאפשר לנוף הגליל להחזיק בכדור. עם בלילתי, לא עובר. הגנה טובה של זריאן, הכדור הזה יישאר של ביתר. והנה החילוף האחרון של קומן. מי שיוצא הוא אורן ביטון, שבאמת עשה פה הכל מהכל. ומי שיכנס הוא ינקוביץ' שחזר לסגל במשחק הזה. תוספת משמעותית מאוד לקישור של ביתר ירושלים, שחקן שהוא טוב מאוד בדרך כלל עם כדור ברגל, לא תראה אותו רץ לשטחים ריקים, גם עושה סגירות טובות בהגנה. יש לך את זריאן ואת אסלבן קדימה, גם שיש להם את הכדור. בוא נראה עכשיו את ביתר עם זריאן בצד אחד, ינקוביץ' בצד השני, והסלבן, כל החלק הקדמי בעצם חדש עכשיו. הרמן מחפש את אסלבנק, אבל ברקמן שם את הרגל ונותן לאזולאי. מוזי. נחזיר את זה לברקמן. בלילתי מתגנב לו בשקט בצד שמאל. אבל הכדור הזה הולך יפה לכהן. נאי כהן עם השמאלית הנהדרת שלו. בלילתי. כהן ויתר על הדאבל פאס, לא ברור למה. השאיר את הכדור יפה לבלילתי, אבל לא המשיך את התנועה. אבל זה חלק מהדברים שחסר לנו כשמדברים על השחקנים הישראלים. תנועה אחרי המסירה. הנה חילוף בנוף הגליל, בלילתי יוצא. כן, וצוקול נכנס, צוקול משחק בדרך כלל כחלוץ. אותו נכנס לקו שמאל. נוף הגליל לאורך המשחק משנה את המערכים שלה בין שלושה בלמים לשני בלמים. אנחנו עכשיו חזרו לסחקים בשלושה בלמים וצוקול לסחק על פול קו. בלילתי כנראה אזלו כוחותיו, היה מאוד מאוד מסוכן. נהיה גם על השאר לא פעם ולא פעמיים. אקווה טועה במסירה, הסלבנק יכול להגיע, הסלבנק מגיע, אולי ביתר תעקוד כאן, הסלבנק מתקן ברקמן, מתנצל גם. משחק נהדר של ברקמן, סגירה נהדרת. עוד הכדור היה כמובן של אקווה, אבל הוא מאפשר לאסלבנק את המרווח הקטן הזה כדי לחשוב שהוא יכול לבעוט לשער, ואז סוגר את קו הביתה בפלישה. הוא מועמד להגיע לביתר ירושלים באיזשהו שלב בתקופת אבי בברקמן. בינתיים ינקוביץ' כדור טוב, גם הכדור הזה, אבל ברקמן רק מדברים עליו.
אולי מציל פה גול, זריאן לא משתלט על זה כמו שצריך. גני, הרמן. תחזיר את זה לדגני. גל של ביתר מנסה לדחוף את הקבוצה שלו. נותרו פה עוד 7 דקות. ריאף, אחורה לניצן. הוא רוצה לזריאן. אקווה סוגר אותו. הרמן. בנק לא מצליח להגיע לכדור הזה. טוב, הגיע הזמן לאיזשהו נתון מעודד שייתן לנו תקווה להמשך. קדימה. שני השערים האחרונים של נוף הגליל הגיעו לאחר הדקה ה-90. שער עצמו לפועל תל אביב ואלעד שחר שכבש פה לפועל חיפה. אז אנחנו עוד אופטימיים, שומעים על האופטימיות. אני בעד. אז הנה, בר כהן עכשיו בנגיעה מעביר למרכז, גני במקום. אגב, עוד נתון מעודד, שלא חושב שהזכרנו, כל המשחקים בין שתי הקבוצות האלה, בליגה הבחירה, לפחות 2 שערים. מסתפק גם באחד. הרמן, עובר יפה, הסלבנק רוצה, יש לו את זריאן, שעכשיו מקבל את הכדור. 3 באים לסגור אותו. זריאן על הקו, היא האחרונה שלו גם. ושוב, זוהי נוף הגליל. ברגמן. חפש את קיזיטו שעדיין לא השפיע על המשחק מאז נכנס. אבל עכשיו משתלט על הכדור יפה. קיזיטו. שוקרני. כהן. נחזיר את זה לשוקרני. לא כדור הכי טוב, אבל עדיין של שוקרני. עובר יפה. מרים את הראש. ומוצא רק את הרמן. עכשיו זריאן. שוב הרמן. ניסה ללכת שם על הקו, הכדור יוצא החוצה. אין הרבה אופציות שהכדור אצל שחקן ביתר. עכשיו שחקן על הדשא, אבל נוף הגליל ממשיכה עם מוזי. מזכירה טובה של ינקוביץ'. עכשיו הכדור הזה יוצא החוצה, ואין חילופים לקומן. גרצ'קין. שזה הרגל, קצת מרגיע אותנו, כי ראינו שהוא גם קיבל מכה לפנים במחצית הראשונה וגם נשכב בלי מגע של שחקן אחר. אנחנו רואים אותו בצד, באמצע המסך, בצד הרחוק שם, נשכב לבד, אבל הוא כבר קם על הרגליים, משפחת גרצ'קין בבית יכולה להיות רגועה. מזכירים לכם שבת ביתר במושבה, מהעונש החדש הזה בלי הקהל שלה, וזה ב-7:40, מתחילים בספורט 3. זבנק לא מצליח להגיע לכדור הזה, ברגמן. וצוקול עושה שם תנועה בצד שמאל, ברגמן רואה את זה. כדור טוב עכשיו לכהן, בנגיעה למרכז, איתמר ניצן מעקב פעם אחת, מוזי. פטרצי הולך לשער, אבל הכדור הזה לא מתלבש לו. כן, צריך, זה ניסיון מאוד יומרני, צריך שהכדור יהיה ממש מדויק ולבוא בתזמון מושלם כדי לפגוש כדור קופצני שמגיע מצד ימין. ברבון מוסיף הרבה לנוף הגליל, ואתה רואה את פטרצי מגיע במהירות, לא פוגש את הכדור טוב, ולכן אפילו לא מהם מנגר. בניסיון הזה של פטרצי. אנחנו עם 3 דקות אחרונות. הסלבנק מגיע, אבל אין חברים. בודד בהתקפה, הוא מצפה שגם זריאן, גם ינקוביץ' יצטרפו אליו. מסוכים יותר במשימות הנתקיות. קצת מוזרה לי הבחירה ללכת לקו שמאל של נוף הגליל, כשהם יודעים שבצד השני גרצ'קין פצוע. לא במיטבו. אקווה נותן את זה עכשיו לשוקרני. מוזי. ינקוביץ' עליו. שוב שוקרני. רוצה להעביר את זה למרכז בנגיעה, חוזר לפטרצי. זולאי, ברגמן. רוצה לבעוט, ברגמן הולך לשער, ברגמן, זה היה יפה. אבל אם זה בפנים, אז אנחנו קמים, הולכים הביתה, ותודה רבה לכולם.
אולי אפילו קצת מאשימים את הידמל ניצן אם זה הולך למסגרת ונכנס פנימה, כי זה בעיטה מרחוק, מרחק גדול מאוד. גם חזקה, אבל כמו שראינו, לא ממש מדויק. כדור ארוך הזה נעצר אצל אקווה ברקמן. מאוד שקט ברקמן מאחורה. אקווה נותן את זה למוזי, יש לו שטח לצאת קדימה, יש לו גם את שוקרני. הנה מוזי, לחץ של קרצ'קין עליו, אין שם עבירה. עכשיו יש הנה השחקנים של נוף הגליל נותנים את הכדור לבר כהן. טבעת אתה, תקביע אתה לרחבה, וממה שלמדנו יש לו בהחלט רגל שמאלית נהדרת. כן, אנחנו גם את אקווה, גם את קיזיטו, גם את ברקמן עולים למעלה, בעצם משאירים את שוקרני ופטרצי. אז בוא נראה מה עושה בר כהן עם הכדור הזה. לא הרבה, מקבל אותו עכשיו בחזרה, יכול לבעוט משם, מקפיץ את זה יפה לרחוק, אבל היא לא ממש הייתה כתובת לכדור הזה. לא בטוחה שאם אין שם ניסיון מספרת יומרני של אסולאי, שג'וקו לא מגיע לכדור הזה. עוד מעט נגלה מה תוספת הזמן. שתהיה 5 דקות. אסל בן קלדשא, יש שם עבירה של אקווה, ולאקווה יש צהוב, ואקווה מקבל עכשיו אדום מבחינתה של ביתר. קצת מאוחר מדי. כן, אני חושב שלרן שרייבר אין פה ברירות. יד מרפק לאזור הראש, זה צהוב, אין מה לעשות, זו החוקה. עד עכשיו החלטות של טובות ומדויקות. כמובן, אפילו 2 מרפקים שהולכים לראש. זקווה, שהגנתית היה לא רע במשחק הזה, לא ישחק במשחק הבא של נוף הגליל. ועכשיו ל4 דקות וקצת, שהקבוצות ב10 שחקנים. אולי זה ייתן איזו דחיפה לביתר ירושלים, שבאמת הסתגרה פה 85 דקות. לביתר יש את השחקנים כרגע על קר הדשא כדי כן לצאת וללחוץ. השאלה אם יש להם את הכוחות לעשות את זה, כשהשקיעו מאמצים רבים בהגנה ותקבלו את הדף. זריאן מנסה להגיע לכדור הזה, מבצע שם עבירה על פטרצי. עכשיו נוף הגליל היא זו שלא ממהרת. יכול להיות שגם לתוספת תהיה סוג של תוספת. גם אולי שווה צהוב המרפקון הזה. אמנם לא קרה בניטור לכדור כמו שראינו את אקו עושה, אבל זה בהחלט שווה צהוב. עכשיו ברקמן. יש יותר שטחים עכשיו, פחות שחקנים, אבל אין זמן. זו הבעיה של שתי הקבוצות. עוד 3 דקות. פטרצי. שוקרני. כדור טוב שלו. מוזי, יכול לכבוש. מוזי! וזה הולך פנימה! אמרנו שהיא כובשת בתוספת הזמן, ודווקא כשהיא ב10 שחקנים, נוף הגליל עושה כאן 1-0, שער עצמי. שער עצמי של קני. כן, אבל זה לגמרי מהלך התקפי נדיר של נוף הגליל. גם כדורי העומק של שוקרני, גם מוזי שנכנס במחצית השנייה ופשוט חרש את קו ימין, כל פעם תומך בהתקפה, והמהירות שלו באה לידי ביטוי. ומי שמעביר את הכדור הראשון, שוקרני. והנה מוזי כאן מנסה להעביר רוחב, פוגע בדגני, ולצערה של ביתר הולך פנימה.
עוזי לגמרי יכל לסיים לשער מהזווית הזו, ניסה למסור לנחמני, ואתה יודע, אפילו בילדים, נערים שמלמדים, אתה מגיע לקו, תכניס כדור חזק לאמצע, מקסימום זה יפגע בהגנה, אין לשחקן הגנה זמן להגיב, וזה בדיוק מה שקורה עם דגני חסר המזל. הקבוצה של תוספת הזמן, גם במחצית הראשונה היא יודעת לכבוש בדקה 45, יודעת לעשות את זה גם אחרי הדקה ה-90, ואמרנו, בבית שלה, נוף הגליל, קבוצה נהדרת. עכשיו קם סומרה, במהר, יש עוד זמן, דברים עוד יכולים לקרות. מגיע עכשיו הרמן, דגני. ביתר צריכה לשלוח את כל מה שיש לה. הנה דגני, הרמן. עכשיו מעלה את זה לתוך הרחבה. מורחק על ידי פטרצי, גריאף. עוד יותר מדקה. רג'קין, הסלבנק ברחבה. עכשיו חוזר להרמן! לא מתלבש לו, הכדור הזה טס גבוה. הוא לא מאמין. הנה שוב ההזדמנות הזו. אני בטוחה שהוא התכונן למשחק ועשה הכנה מנטלית, דמיין בראש שלו מה יהיה במשחק, אז הוא קודם כל רצה לשחק כי הוא לא שחקן הרכב, נכנס במחצית, ואתה חולם שבתוספת הזמן של המשחק ייפול לך כדור על סף הרחבה, לרגל ימין, לרגל הטובה שלך, מהר ליבות ולכן הכדור עולה לפני. הזמן הולך ואוזל מבחינתה של ביתר, נוף הגליל עכשיו, לאט לאט, מעבירה את השניות עם מרינוביץ'. וכמה מוזר הוא כדורגל, כשביתרון שחקן כמעט ולא עם מעל השאר נוף הגליל, והנה מוציאים לה אחד, היא משיגה את השאר. אני צריך לומר, היא הייתה הקבוצה יותר מסוכנת באופן מובן אחרי ההרחקה של תמיר עדי בדקה החמישית. החילופים של אוכנבאים עשו בו היום את ההבדל. מוזי שכמובן גרם לשאר, אבל בעיקר שוקרני עם כדור העומק שלו, תמיד מסוכן. גני. האם יש פה זמן לשוויון של ביתר? זריה נאבק על הכדור הזה וגם זוכה בו. עכשיו הרמן, הכדור הזה יוצא החוצה. הזדמנות כנראה אחרונה, אנחנו אחרי החמש, אבל תהיה פה תוספת גם עם השאר כמובן, גם עם האדום. הרמן, הוצאת חוץ ארוכה שלו, קם סומרה לא מגיע. קיזיטו יכול להגיע, אבל גני מוצא עכשיו את מוזי, יש פה שלושה מול שלושה, עכשיו גם ארבעה. יש את מוזי, קיזיטו, נחמני, קיזיטו בנבדל, קיזיטו בנבדל. עכשיו נחמני! ועכשיו הדגל עולה. אז ניצן רושם לעצמו עדיפה יפה שלא באמת הייתה משנה פה משהו. פשוט רצו לראות כמה פעמים קיזיטו יכול לשבוע בניצן בהתקפה אחת. משרוקית ביד של רייט שרייבר, נוף הגליל חוגגת ניצחון גדול מבחינתה, 1-0, ותראו את אוכנבוים מחבק את כל מי שזז ולובש אדום ומגיע לאוכנבוים ולקבוצה שלו לשמוח, גם הכנה טובה למשחק, גם תגובה למה שקרה על קר הדשא, ובעיקר החילופים שהביאו את הניצחון הכל כך חשוב לנוף הגליל. אז אחרי פתיחת עונה נהדרת ודעיכה מסוימת, נוף הגליל חוזרת לנצח, ולגבי ביתר חטפה מכה קשה בהתחלה, עבדה כל כך קשה הגנתית, ודווקא כששרה שחקנים בשתי הקבוצות היא סופגת. כן, אבל יכולה להיות מרוצה מהמעמד של השחקנים שלה, ואנחנו יכולים להיות מרוצים מהליגה שלנו, כל תוצאה בין כל קבוצה אפשרית.